מה אתה עושה? רושם לי ביומן, 19-20 בספטמבר, יריד חשמליות בקניון עיר ימים נתניה. הוא אמר הכל. פשוט. 19-20 בספטמבר, יריד מכוניות חשמליות, יריד בחירת מכוניות חשמליות בנתניה, עשרות מציגים, יהיו שם גם מבצעים. המס הולך לעלות בינואר, נרצה או לא נרצה, לכמה, אף אחד עדיין לא יודע, אנחנו נדע את זה לקראת סוף שנה, אבל אתם מוזמנים לבוא, להתרשם, עמדות טעינה, מה עוד יש שם? נסיעות מבחן, עמדות טעינה, מימון, אפטר מרקט, כל מיני דברים יפים ומעניינים, ותהיה גם כוכבת, לא הלייטניק, לא, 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 המתחרה שלה. המתחרה שלה, נכון. אנחנו נהיה שם כמובן כמו בכל יריד, על מנת לייעץ לכם ולתת לכם את התשובות לשאלות שלכם על העולם החשמלי, ואולי לנסות להתאים לכם בין כל המציגים את המכונית שתתאים לכם הכי הרבה והכי טוב. תפתחו יומנים, 19-20 ספטמבר. קניון עיר ימים, נתניה. ימים חמישי ושישי, יום חמישי מ-10 בבוקר עד 8 בערב, יום שישי 9 בבוקר עד 2 בצהריים, או קצת יותר, תלוי בכם, אתם תחליטו כמה להשאיר אותנו שם. אנחנו נהיה שם בשבילכם. ותביאו לנו קוסקוס, ככה עם הפרום בצד, בכל זאת, נתניה. כל פעם הוא מבקש ואף אחד לא מביא גם... נתניה! בוא, נתניה! מה קשור לנתניה? קוסקוס, מפגום, פיפל ג'ומה! צריך להביא, משהו טריפוליטאי? אה, טח! גפילטה פיש.